עכשיו בהרצאה, ועכשיו בהרצאה אנחנו מדבר על חיזוק המערכת החיסונית, הפיזית והנפשית שלנו. יש קשר עצום בין כמה המערכת החיסונית שלנו טובה וחזקה לבריאות שלנו, לקבלה שלנו של מחלות. גם עכשיו בכל מה שקשור בקורונה, הדבר היחיד שהם כל הזמן כן אמרו שהם יודעים מבחינת הרפואה זה שאנשים עם מערכת חיסונית חזקה יותר, או לא מרגישים את המחלה, או אסימפטומטיים, או מרגישים מאוד מאוד בקלות, וככל שהמערכת החיסונית חלשה יותר, ככה הרגישו יותר את המחלה. ואחד הדברים שגורמים למערכת חיסונית חלשה זה תרופות במהלך החיים שלנו, ולכן ככל שמבוגרים יותר ונותנים להם יותר תרופות, ככה הסיכון יותר גדל יותר ויותר. אז אני מתחילה עם המצגת, כמובן שיהיה לכם זמן לשאלות, וגם אם תרצו לרשום בצ'אט אז תוכלו. ככה, למי שלא היה בהרצאה הקודמת, אז לרפואת הרמב״ם הגעתי בגלל מחלת הסרטן של אבא שלי, ומחלת ילדות שהייתה לבת שלי, וככה הגעתי לרפואת הרמב״ם אחרי שכל חיי עבדתי בענף התיירות, כמוכם רק בתיירות פנים ותיירות יוצאת בעיקר, והגעתי לרפואת הרמב״ם ששינתה לי את החיים, וירדתי בזכותה 9 קילו, והפסיקו צרבות, והפסיקה אסתמה של האור, והבנתי שהגעתי לייעוד ולשליחות שלי, ועזבתי את ענף התיירות, והיום זה מה שאני עושה לפרנסתי, אני מרצה ומעבירה סדנאות בריאות. אז אני מתחילה במה עם מערכת החיסון שלנו. מערכת החיסון שלנו היא קודם כל, תדמיינו שיש לכם נינג'ות, בכל מקום ומקום בגוף. בסדר? זה ממש מיליוני נינג'ות שזזים לנו בגוף, והיא מתחלקת ל5 מוקדים עיקריים, תאי הדם הלבנים, בלוטת התימוס סמוך לקנה הנשימה שלנו, מח העצם, התחול, מערכת במערכת הלימפה. אבל הרבה הרבה יותר חשוב, למה יש לנו מערכת חיסון? מה היא עושה? מה התפקידים שלה? ומה היא עוזרת לנו? אז קודם כל, לעזור לנו עם זיהומים, פולשים ווירוסים. הדבר הבא, זה לסלק רקמות גוף פצועות. אם אנחנו מדברים על זיהומים, פולשים ווירוסים, שוב ניכנס לכל מי שקשור בקורונה. יש לנו ריריות באף ובמערכת הנשימה שלנו, שפשוט מונעות מווירוסים וזיהומים להיכנס. ולכן יש אנשים שנחשפו לקורונה ולא חלו. הדוגמה הכי יפה היא אשתו של טוביה צפיר, למרות שאישה יחסית מבוגרת, איתו חיה באותו בית ולא חלתה למרות שהוא חלה בקורונה. ממש, החומרי רפואה שלה, הנינג'ות שלה, חזקים יותר ומנעו מהווירוס להיכנס אליה לתוך הגוף. הזיהומים פולשים בווירוסים. הדבר השני זה מסלקת רקמות גוף פצועות. הגוף שלנו מרפא את עצמו. אם אני עכשיו נפצעתי באיזשהו חטח, באיזשהו פצע, מערכת החיסון שולחת לאותו אזור נינג'ות, שפשוט מרפאים את אותו אזור. אותו דבר, אם יש לנו דלקת בקיבה, בבטן, בכל מקום אחר ברחבי הגוף, האזור מתפתח, מתנפח, האזור כואב, התיאבון יורד, זה חלק מהעבודה של מערכת החיסון כדי לרפא אותם. ומי שמביא את הריפוי האמיתי, זה מערכת החיסון שלנו. והדבר הבא זה השמדת תאים סרטניים. בין 5% ל-10% מתאי מערכת החיסון בגוף שלנו נקראים Natural Killers, רוצחים טבעיים, תפקידם לאתר תאים סרטניים בגוף שלנו ופשוט לחסל אותם. וככל שיש לנו יותר Natural Killers בגוף, ככה מערכת החיסון שלנו חזקה יותר, נלחמת יותר, ככה אנחנו מרחיקים מאיתנו מחלות ובעיות בריאות. ועל כל אלה אנחנו כן יכולים לשלוט במידה מסוימת. זה לא איזה משהו שככה נולדנו וככה הגנים שלנו, אלא הבחירות שלנו מאוד מאוד משפיעות על מערכת החיסון שלנו. אז יש פה סרטון, אני חובבת מערכת החיסון גם, אני לא בטוחה שאני אצליח להראות לכם אותו. אתם רואים אותו? אתם רואים את הסרטון? נראה כולם במיוט. אוקיי,
אני אחזור חזרה למצגת, כי לא רואים, מי שירצה את המצגת אני יכולה להעביר לו, ויש פה כל מיני סרטונים שהוא יכול להיכנס ולראות. רגע. אני מבינה שאתם גם לא רואים עכשיו את המצגת. אז אני חוזרת למצגת. אוקיי, אז מה הגורמים שמשפיעים על מערכת החיסון שלנו? קודם כל, רפואת גוף ונפש. ראוי לאדם שישים הכוונה באכילתו, בשתייתו ושינתו. אלה שלושה דברים ממש ממש חשובים. אכילה נכונה, שנספוג את המזון כמו שצריך, שנאכל מזונות כמה שיותר מזינים. לא רק לאכול חשוב, אלא שהחומרים שאנחנו אוכלים באמת יזינו אותנו, שיהיו שם ויטמינים, מינרלים, חומצה פולית, B12, מגנזיום, כל מה שהגוף שלנו צריך. שתייה, שנשתה לרמה שהגוף שלנו באמת צריך, באמת מנקה, וכמובן לא יותר מדי. ושינה. על שינה גם דיברנו בהרצאה הקודמת וגם עכשיו, שינה היא דרך מעולה לריפוי. זה הזמן שהגוף שלנו פשוט מרפא את עצמו. שינה טובה של 8 שעות כל לילה, זו הדרך לבריאות טובה יותר. והמטרה בבריאות גופו, כדי שתמצא עם נפש את כליה, בריאים ושלמים, שתשתמש בהם בלימודים וקניות המעלות ומדתיות והגיוניות, כדי שיגיע לאותה תכלית. ברגע שאנחנו אוכלים נכון, ואנחנו שותים נכון, והשינה שלנו טובה, אנחנו יכולים לעשות את הדברים שאנחנו באמת צריכים לעשות. את השליחות שלנו, את העזרה שלנו בעולם, את הפרנסה שלנו, את החינוך של הילדים שלנו, את העזרה לילדים, את הפשוט, את כל מה שאנחנו צריכים לעשות, וכמובן ללמוד שזה בכלל מפתח לנו את המוח כל הזמן ואת הגוף, שלדברים מדהימים שאפשר פשוט לעשות, לבחור ולעשות אותם. אז חשיפה לשמש, ויטמין D. ויטמין D זה אחד מהדברים הכי הכי טובים וחשובים שיש לנו בגוף. אפרופו קורונה, שוב בהקשר של הקורונה, מצאו שאנשים ברמת ויטמין D נמוכה יותר, ככה חשופים יותר לקורונה, ככה הריפוי שלהם ארוך יותר. בהקשר של סרטן, ויטמין D מאוד מאוד חזק, בהקשר של כאבים בגב, בכל המפרקים שלנו, ויטמין D מאוד משפיע, פוריות ויטמין D מאוד משפיע, וגם על מערכת החיסון שלנו. ויטמין D נמוך משפיע עלינו מאוד. ההמלצה היא להיות 15 ביום, 20 דקות ביום בשמש, ואחרי שיצאנו לשמש 15-20 דקות ביום, לנסות לא לקרצף את כל הגוף, יש שלב ספיגה שלוקח מהרגע שהוויטמין D נוגע בגוף שלנו, עד הרגע שהוא נכנס פנימה, לתוך התאים שלנו, שזו המטרה, שיהיה לנו כמה שיותר ויטמין D בתאים, הוא מגן עלינו, ולכן תדאגו להיחשף לשמש, מי שיש לו חוסר, מי שיודע שהוא לא נחשף לשמש, לקחת ויטמין D ברמה גבוהה. אני כן נחשפת לשמש ולוקחת הסף של 5,000 יחידות בינלאומיות, בטח בחורף, עכשיו כמובן בתקופת הקורונה הקפדתי כל יום, וגם לשמש יש ריפוי מדהים לעיניים ולעוד אזורים, לא לפחד מהשמש, מאוד חשוב שתהיה חשיפה לשמש, כמובן מבוקרת. כיסוי, עוד דרך לחזק את המערכת החיסונית שלנו. כיסוי יבש יחזק איברים החלושים, עלולים לכאבים. יש להתמיד בעיתים מזומנות בעריכת עיסוי לאיברים החלושים. מי שעולה בהרצאות הקודמות שלי יודע שהרצאות מבוססות על רפואת הרמב״ם, אז ככה כל משפט שאתם רואים הוא מתוך רפואת הרמב״ם, אבל אני רוצה גם להכניס אתכם לתוך המחקרים. מחקרים מצאו שעיסוי באמת מחזק את מערכת החיסון. דיברנו על זה שמערכת החיסון שלנו יהיה גם בתאי הדם הלבנים וגם במערכת הלימפה. ומה שעיסוי עושה הוא מזרים לנו דם, וברגע שיש הזרמת דם טובה יותר, ככה מערכת החיסון מגיעה ליותר אזורים ויותר מרפא אותם. אז גם כחלק מאורח חיים בריא, תעשו עיסויים מדי פעם, אני ממליצה על פעם בחודש לפחות, במקום מסוים, בני זוג לעשות אחד לשני עיסויים, לעשות עיסויים לילדים שהם יעשו לנו, זה דבר מדהים מדהים מדהים. עכשיו בתקופת הקורונה הילדים שלנו עשו לנו את הפריט עיסויים כזה, שלרבע שעה הם לוקחים 5 שקלים, כל מיני מסתכלים כאלה, אבל זה כל כך טוב,
לגוף שלנו ולגוף שלהם. אז אני ממליצה לכם בחום לאמץ את זה. והיגיינה, כמובן שהיגיינה זה בסיס למערכת חיסונית חזקה. ההיגיינה הטובה היא זו שהעריכה לנו את אורך החיים, היא זו שמונעת הרבה מאוד מחלות, מדברים על זה הרבה מאוד גם עכשיו בהקשר של הקורונה, אתם כשאתם שולחים את הקבוצות שלכם, אני ממליצה לשלוח עם ג'ל, עם משהו שכל הזמן ידאגו להיגיינה, שיהיה להם נקודות עצירה, להיגיינה טובה יותר. יציאות סדירות. כבר הסכימו כל הרופאים כי העיקרון הראשון בהנהגת הבריאות הוא שיהיה הטבע רך, וכאשר ייבש הטבע יש לרכך אותו, כי העצירות מולידה שנים רעים מאוד אשר יגיעו אל הלב ואל המוח. אחד מהדברים החשובים באמת זה לדאוג ליציאות סדירות וטובות, שבאמת נתפנה בשירותים כל יום. הרמב"ם ממליץ על 3 פעמים ביום. ברפואה הקונבנציונלית אומרים שהצירות זה פעם ב3 ימים, ברפואה הטבעית כבר פער, אם עושים, לא עושים כל יום, זה כבר נחשב לבעיה של הצירות. תחשבו שרעלים לא מתפנים לנו מהגוף, שהפסולת לא מתפנית מהגוף. צריך להקפיד על יציאות סדירות. איך להקפיד על יציאות סדירות? לאכול הרבה יותר פירות וירקות. זירי צ'יה, זירי פשטן עוזרים לעצירויות. סלק עוזר לעצירויות, קיווי עוזר לעצירויות, עלים ירוקים. ועוד, יש אלוברה שעוזרת, פסיליום, ראום, קימל, יש כל כך הרבה צמחים שעוזרים. פשוט להיכנס, ללמוד את העולם הזה. יש לי גם מאמר שלם של טיפול טבעי בעצירויות, אם מישהו זה רלוונטי לו, אתם יכולים לשלוח לי אחרי זה בוואטסאפ, ואני אשלח לכם לינק. שינה, היום והלילה 24 שעות, די לו לאדם לישון שלישן, שהוא 8 שעות. הריפוי מתחיל בגוף שלנו, ובשינה, בשעות השינה, זה הזמן שהגוף שלנו הכי הכי מרפא את עצמו. ואנחנו חייבים להקפיד על שעות השינה. ממש חייבים להקפיד על שעות השינה שלנו. אז 8 שעות, לא לישון יותר מדי, אבל בטח לא פחות מדי. עכשיו העלו את שעות השינה לחיילים לפני שנה, את שעות השינה המטכליות מ6 ל7 שעות, בגלל שגילו את ההשפעה המדהימה על המוח. שתדעו שאם אתם רוצים לרדת במשקל 8 שעות שינה, זו דרך מעולה לרדת במשקל. אם אתם מרגישים לא צלולים, המוח, איבדתם קצת זיכרון, יש בעיות במוח, לחזור ל8 שעות שינה, לנסות להגיע לשם. כל דבר, כאבים בגוף, להגיע ל8 שעות שינה. לנערים, לילדים, 10 שעות שינה, זו ההמלצה וזה האידיאל. לא ישן סמוך לאכילה, אלא ימתין אחר אכילה כמו 3 או 4 שעות. עוד עיקרון חשוב למערכת החיסון שלנו, היא לא לאכול 3 עד 4 שעות לפני השינה. למה? כי בלילה הגוף שלנו מרפא את עצמו, וככל שהצום שלנו ארוך יותר, והוא מתחיל הרבה יותר שעות לפני, ככה מערכת החיסון שלנו עובדת הרבה יותר זמן. אם אנחנו רעבים ב-11 בלילה ואוכלים גם משהו פשוט וקטן, כמו תפוח, התפוח הקטן הזה מפסיק לנו את הורמון השינה, את המלטונין. וברגע שהמלטונין מגיע לסיוע, רק אז מערכת החיסון שלנו שוב נכנסת לפעולה מלאה. וכל זה לוקח זמן. אז בטח לא ארוחות כבדות, אבל גם לא ארוחות קלות. המלצה היא לשמור על מערכת חיסונית חזקה על ידי בחירות. הן לא תמיד בחירות קלות, גם לי היה מאוד קשה. אני הייתי אוכלת בלילה עם בעלי, כשהילדים היו הולכים לישון, ב9 ו10 בלילה אז היו הארוחות שלי, היום זה כבר לא קיים, 7-8 בערב אוכלים עם הילדים, הולכים לישון ב12, ככה יש לנו מספיק זמן גם לשינה, וגם למערכת החיסון שהיא תספיק לעבוד כמו שצריך. כל זמן שאדם יתעמל ויגיע הרבה ואינו שבע ואימריו ורשיין, אין חולי בעלה וכוחו מתחזק. אפילו אוכל מאכלים רעים. אחד הדברים החשובים ביותר, אמרנו על פעילות המעיים שלנו, אבל להתעמל ולהיגע את הגוף הרבה. אנחנו רובנו אנשים שעובדים בישיבה, במשרדים, ככה אני עבדתי גם בתיירות כל חיי, היום שאני בהרצאות ובלייב אני עומדת, אבל רוב הזמן שלנו בישיבה. וישיבה זה לא דבר בריא.
ואחד המחקרים המדהימים זה מחקר תזוזות שנעשה על 100,000 אנשים, בדק אנשים שעושים פעילות גופנית כל שעה, לא פעילות גופנית מאומצת, אלא כל שעה קמים ממקומם לחמש דקות ומניעים את הגוף, הולכים מהר ממקום למקום, הבריאות שלהם טובה יותר אפילו מאלה שעושים פעילות ספורטיבית קבועה פעם ביום. זאת אומרת, הבריאות שלנו ממש תלויה בנו ובבחירות שלנו. ככל שנשב יותר שעות ברצף על הטוסיק ולא נזוז, ככה הבריאות שלנו תהיה טובה יותר. עוד דגש שאני אשמח לתת לכם, זה לפני האוכל ליגע את הגוף, לעשות פעילות לפני האוכל. הדבר הבא, לעולם יקפיד אדם על התעמלות כל איבריו. המשובח שבמיני ההתעמלות ששיתעמל עד שהגיעת הגוף תעורר גם את הנפש. כי שמחת הנפש והתעוררותה תבריא הגוף, ורבים שרו מחולותיהם בסיבת שמחת הנפש בלבד. לפעילות גופנית יש עשרות דרכים לרפא אותנו, ממש ממש לעזור לנו לריפוי. אז איזה פעילות גופנית הכי טובה? זו שעושה לנו הכי הכי טוב, זו שמרוממת לנו את הנפש. כל אדם דבר אחר, יש כאלה שפעילות משחקי כדור, יש כאלה שריקוד, יש כאלה ששחייה, יש כאלה שרק הליכה. גם אם אתם רק הולכים, אם אתם מסוגלים מדי פעם לרוץ דקה, לעשות תרגילי חימום, לעשות תרגילי מתיחות, כבר תניעו הרבה יותר איברים מאשר רק הליכה. אז אני ממליצה לכם להוסיף עכשיו לתקופת הקורונה, גם איזושהי פעילות גופנית, אבל כמובן יוגה ופילאטיס ואירובי, וכל מה שאפשר לעשות, זו דרך מצוינת. מה שפעילות גופנית עושה לנו, היא מורידה את הורמוני הלחץ, היא משחררת את הורמוני העושר. פעילות גופנית גורמת לנו לזרימת הדם טובה יותר, כל מה שמזרים לנו את הדם טוב יותר, עוזר לנו לריפוי טוב יותר, בגלל שהדם שלנו מורכב מהרבה מאוד נינג'ות. הנינג'ות של מערכת החיסון שלנו. אז עוד גורמים שמשפיעים על מערכת החיסון, תזונה. 60% מתאי מערכת החיסון שלנו במערכת העיכול. אבני הבניין של המערכת החיסונית, חלבונים, ויטמינים ומינרלים. בחיי היום יום, תזונה בריאה וקרובה לטבע, בימי מחלה, להמעיט במזונות ולהרבות בשתייה. אנחנו עוד רגע מגיעים לאיזה מזונות, ואני רוצה רגע להתעכב על העניין הזה. כשאנחנו חולים, אנחנו לא רעבים. אנחנו לא רעבים לא סתם. מערכת החיסון שלנו עובדת כשמערכת העיכול במנוחה. הם ממש עובדים אחד על חשבון השני. כמה שיותר מערכת עיכול במנוחה, מערכת חיסון שלנו תעבוד הרבה יותר. לא סתם אין רעב כשאנחנו חולים. זו הדרך של הגוף, הדרך המדהימה של הגוף, לרפא אותנו. ובחיי יום יום, תזונה בריאה וקרובה לטבע, וגם שם להקפיד על 3 ארוחות ביום, ולא 6 ולא 8. והפוגה בין ארוחות. הדבר הבא, יהיו מזונותיך תרופותיך. אז ההמלצה היא לאכול מזונות שממש יכולים לעזור לנו לריפוי. ואני אתן לכם דוגמה, ויטמין C הייתה מחלה שנקראת צפדינה, שהמון המון אנשים, אלפים, עשרות אלפים מתו ממנה בגלל חוסר בויטמין C. הם היו יורדי ים, לא היה להם שום פירות ושום ירקות טריים, ברגע שהצליחו להבין את הקשר בין לימון, תפוז, כל פרי למערכת החיסון, הלכנו למחלה הזו של הצפדינה, ריפו אותם. היום אנחנו יודעים שגם בברוקולי ובקרוב יש פי 3 ויטמין C מפירות הדר. אני ממליצה לכם להכניס כמה שיותר פירות וירקות לתזונה שלכם. כל פרי, כל ירק, כל צבע מוסיף לנו עוד החומרי רפואה לחיים שלנו. הדבר הבא זה ויטמין A, כתומים, גזר, דלת, בטטה, עוד ירקות כמו דלורית, שכחתי להוסיף את זה אחרי הפסיק, אפשר דרך אגב לבדוק בבדיקות דם שלנו כמה תאי דם לבנים יש לנו, זה נקרא White Blood Cells, WBC,
וזה מדד ממש ממש חשוב לדעת אם הערכת החיסונית שלנו בסדר או לא בסדר, או נלחמת במשהו. אז איפה יש הכי הרבה? סלניום יש בבשר, יש בדגים, יש באגוזי ברזיל ויש בקמח מלא. ההמלצה היא לדאוג לאכול שני אגוזי ברזיל בכל יום. וגופרית שיש לנו בשום ובצל, זו דרך חשובה מאוד לתת עוד חומרי רפואה למערכת החיסון שלנו. כולם יודעים ששום ובצל הם אנטיביוטיקה של הטבע, ולא סתם, אחד הרכיבים החשובים שיש בהם זה גופרית, שמאוד משפיע על מערכת החיסון. וחלבונים. רשמנו קודם שזה חלבונים, ויטמינים ומינרלים. חלבונים, אנחנו חייבים רמה שבין 0.8 גרם לכל קילו משקל גוף ל-1.5 גרם לכל קילו משקל גוף. ככל שיש לנו רמת חלבונים נמוכה יותר בגוף, ככה הגוף שלנו חלש יותר. ככה אנחנו יכולים לפגוע, והדרך היא לאכול חלבונים, אבל לא רק מאכל. אחד ההרגלים ואחד מהדברים שכולנו עושים זה לאכול 7 ימים בשבוע, בשר, עוף, דגים, ביצים וגבינות. על פי הרמב״ם אוכלים אחרי בשר משבת לשבת, אני הורדתי את רמת הבשר והעוף שלי, ובטח מוצרי חלב שמלאים היום בהורמונים ואנטיביוטיקה, וגם הבשר והעוף מלאים. ולכן אני ממליצה לכם להמעיט בהם ולנסות להעלות את כמות החלבונים מהצומח. סויה, שאפשר לאכול אותה בהמון דרכים, אדמה, טופו, חלב סויה לדוגמה, קטניות, קטניות, כל הסוגים נותנים לנו חלבונים, אם זה משהו, אם זה עדשים, אם זה שוי, חומוס, כל סוג נותן לנו עוד חומרי רפואה, ויטמינים, מינרלים, ברזל מהצומח, אנחנו נקבל משם. פעם ההורים שלנו היו מכינים הרבה מאוד קטניות, היום כבר כמעט בכלל ולא, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, יש משפחות, יש כאלה שבכלל לא. אני עד שהתחלתי לעבור לאורח חיים בריא יותר, מישהו כותב לי על המסך, אז בבקשה תמחקו. חלבונים קטניות, אני פעם אכלת, לא הייתי אוכלת קטניות בבית, בכלל לא הייתי בשלת, רק שאצל אמא שלי אצל חמותי, והיום התחלתי לבשל קטניות, הדגש שלי לכם עם קטניות, זה גם להנביט אותם, ואז אנחנו נקבל פי 500 יותר ויטמינים ומינרלים. שקדים, וספירולינה, הם גם נותנים לנו כמות חלבון מאוד מאוד יפה. תודה למי שניקה את המסך. שיבולת שואר, זה עוד אחד מהמזונות שמאוד מחזקים מערכת חיסונית. יש בה מלא ויטמיני B, מגבירה רירית של הקיבה, היא עוזרת לעיכול טוב יותר. אני ממליצה לכם להכניס שיבולת שואר לחביתה שלכם ולהוציא את הלחם. להכניס שיבולת שואר במקום פירורי לחם לכל מיני מקומות. להכניס לכל מאפה, לכל עוגה שיבולת שועל, זה מזון על, בריא כל כך ומזין. דיברנו על זה שבין 10-15% מתאי מערכת החיסון שלנו, נקראים Natural Killers, רוצחים טבעיים, תפקידם לאתר תאים סרטניים ולחסל אותם. אז בואו נראה מה המדע מצא שבאמת מחסל את אותם תאים סרטניים. מבחינת תזונה, שום, קורקום, אחי נצאה, אוכמניות, גוז'י ברי, קפה, פלפל שחור והלא. שום, כבר הבנו, חשוב מאוד להכניס לתזונה שלנו, גם חי, גם מבושל, אפשר קפוא, עדיף כמובן טרי, עדיף את השומים הגדולים, הסגולים, הישראלים, השום הפרסי, ולא את השום הסיני שקונים בחבילות של הארבע, זה שום שיש בו גם כל מיני חומרים שייצרו את השטנץ וכל השומים יהיו באותו גודל, ממש לא מומלץ לקנות את השום הסיני. עכשיו לדעתי אנחנו בעונה של השום הישראלי, זה הזמן לקנות לכל השנה, לקלף לכם ולשים במקפיא, לא לקלף, לשמור לכם באיזושהי דרך, לשמור לכם את השום שיהיה לכם לכל השנה. הדבר הבא זה קורקום. קורקום אני ממליצה לכם יחד עם פלפל שחור תמיד, כי החומרים הפעילים שבפלפל השחור מחזקים את החומרים הפעילים של הקורקום, הפרין מחזק את הקורקומין, ולכן לשלב את שניהם גם בכל תבשיל שאתם מכינים, מחביתה, בכל מזון שאפשר, גם ירקות בתנור,
תוסיפו לכם גם קורקום ופלפל שחור, כל דרך שעוזרת לחזק את המערכת החיסונית מבורכת, אפשר גם להכניס קורקום לתוך מים רותחים ולשתות. אפשר לקנות קורקום שורשים שנראים כמו ג'ינג'ר, ולהוסיף אותם. אחינציה זה צמח מרפא מדהים, יש לי אותו בפורמולה שנראית כמו זה, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל יש לי אותו אפילו הולו בפורמולה. אחינציה זה צמח מרפא שפשוט מאוד מאוד עוזר, גם לחזק את מערכת החיסון, כמו הרבה צמחים שיש לנו בטבע. וחמניות, אפשר לקנות קפואות, בישראל לצערנו אין גידולים של פירות יער כל כך, וגם אם כן אז ממש תקופות קטנות בשנה, באופן כללי כל הפירות יער מחזקי מערכת חיסונית, וחמניות נמצאו גם כמגברי Natural Killers. הדבר הבא זה גוז'י ברי, הם נראים כמו צימוקים קטנים ובצבע ורוד ומאוד מאוד בריאים. והל זה תבלין, תבלין שאני מכניסה לקפה שלי, את הקפה שלי אני שותה עם חווייד, שזה ג'ינג'ר, הל, קינמון וציפורן, וככה אני מכניסה הרבה חומרי רדנר רפואה כל יום לקפה. כלורלה וספירולינה, אלה שתי עצות שאפשר לקנות אותם היום בכל חנות טבע, אפשר לקנות אותם בקפואות ואפשר לקנות אבקה, זה פשוט להוסיף אותם לתזונה שלנו. כלורלה וספירולינה הם עצות, גם אולווה, הם עצות שנותנות יוד, שמאזנות את בלוטת התריס שלנו, שעוזרות לבריאות טובה יותר, לבריאות מוחית טובה יותר. וגם פטריות מרפא, כל הפטריות מאוד מאוד בריאות, פטריות מרפא הכי בריאות, זה הטרם צרי שימיטקי, אנגריקוס ושיטקי, מאוד קשה להשיג פטריות כאלה ולאכול אותן, את השיטקי קצת, יש גם לזה תוספים, למי שיש בעיה, למי שכבר חולה, תוספים של פטריות מאוד מומלץ, לא? ופרוביוטיקה. פרוביוטיקה, כולנו מכירים את הפרוביוטיקה בכדורים, בתרופות, אני לא מדברת על זה, אני מדברת שיהיו מזונתנו, תרופותינו, וככה נראית פרוביוטיקה בטבע. אתם מכירים את זה שהסבא והסבתא היו שמים לנו את הכרוב והגזר בתוך צנצנת עם מים ומלח ואת המלפפונים בתוך צנצנת וכך הלאה, את כל החמוצים, זה נקרא מזון מוצס, זו פרוביוטיקה. וזו הדרך להכין פרוביוטיקה בריאה. אחרי 3 שבועות שהם עוברים תסיסה, אנחנו מקבלים מזון מדהים, פרוביוטי. וזה מזון שאני ממליצה לכולכם עכשיו, תקופת קורונה, יושבים יותר בבית, תכניסו את ה... תתחילו להכין מזונות שמכילים פרוביוטיקה לחיזוק המערכת החיסונית. זה גם משהו מגניב ביותר ולדעתי לתת לתיירים, לתת איזשהו הסבר למה מומלץ להשתמש בפרוביוטיקה. עוד משהו בהקשר של התיירים, של הקבוצות שלכם עכשיו, דיברנו על זה ששקדים ואגוזים מאוד מאוד עוזרים למערכת חיסון, אז אתם יכולים לשים להם חבילה כזו של שקדים ואגוזים ליד המים שאתם נותנים להם, ולדבר על מה שקשור במערכת חיסון, וזה שהמערכת החיסונית שלהם תהיה בריאה יותר וטובה יותר. הרגלי חיים, פעילות גופנית, אחד מהדברים שהכי עוזר להגברת האיים Natural Killers, זה אומר שלקחו אנשים במחקרים וחילקו אותם לקבוצות, ובדקו קבוצות שעשו פעילות גופנית לעומת קבוצות שלא עשו פעילות גופנית, ובדקו כמה Natural Killers יש להם בגוף, ואלה שעשו פעילות גופנית, הכמות של ה-Natural Killers אצלם הייתה הרבה יותר גבוהה. עיצוי, שהייה בטבע, בעיקר ביער, זה בכלל מאוד מתחבר לעולם שלכם, של תיירים, אפשר לקחת אותם ליערות בארץ, גם לתת להם, כמובן לראות טבע, אבל גם להסביר להם מה עושה לנו הטבע, מה החמצן, וזה שזה גם שהייה בטבע, גם של כמה שעות מגבירה לנו את ה-Natural Killers. צחוק, זה אחד מהדברים המדהימים והטובים ביותר. יוגה צחוק, להצחיק את התיירים, לתת כלים, להצחיק את בני המשפחה שלנו. צחוק מרפא. לא סתם יש ליצנים רפואיים, ויש להם תואר ראשון ותואר שני לאותם ליצנים רפואיים, כי צחוק פשוט זה דרך מצוינת לרפא את עצמנו. אחת מהמשימות ששמתי לי לעתיד, היא ללמוד יוגה צחוק. ללמוד כדי שאני אוכל להעביר הלאה, אני חושבת שזה דבר פשוט מדהים. ועוד משהו,
ברגלי החיים שנמצא שמגביר natural killers, זה הגבלה קלוריות והפחתה בכמות השומן. מחקרים מצאו שאנשים שאוכלים פחות קלוריות והפחידו בכמות השומן. עכשיו, שתדעו שבמחקר לא הפריד בין כמות שומן מעובד לבין כמות שומן טבעי, בריא יותר, כמו אבוקדו, כמו שמן זית, זיתים, גוזים ושקדים, אבל מה שכן מצאו זה שככל שאנחנו מגבילים את עצמנו בקלוריות, ככה יש לנו יותר natural killers בגוף. הנפש היא העיקר בגוף האדם. דיברנו על זה שההרצאה שלנו היא גם חיזוק המערכת החיסונית הפיזית וגם הנפשית. לנפש שלנו יש השפעה מדהימה, מדהימה על מערכת החיסון שלנו ובכלל על כל הגוף שלנו. הרמב״ם אמר, ויחשב הרופא כי כל חולה ליבו צער וכל בריא רחב הנפש הוא הקודם ברפואת כל חולה. הרמב״ם אמר שכשאדם מגיע לרופא, הרופא צריך לשאול אותו מה קרה לך בנפש, למה הגעת אליי? אם הגעת אליי משמע אתה חולה, אחרת לא היית מגיע, אז מה קורה, מה גרם לך להיות חולה? מה השפיע עליך? והעניין הזה שלדאוג לנפש שלנו, לדבר על מה שמפריע לנו, לפתור קונפליקטים, לפתור בעיות, זה אחד מהדברים שהכי מרפאים גם את הגוף. גם מבחינת הרבה מאוד רפואות, לכל האזור בגוף שלנו שכואב, יש איזושהי משמעות בנפש. אם הקרסול שלנו כואבת, הברך שלנו כואבת, היד שלנו כואבת, הבטן, כל מקום כזה יש השפעה גם של הנפש. ברגע שנשחרר את המקום הזה, אנחנו יכולים להיות בריאים יותר. מה עוד הרמב״ם אמר? שאם אדם מגיע לרופא, ומעבר לזה שהוא צריך לדבר איתו על מה בנפש גרם לו למחלה, הוא גם צריך לשלוח אותו לעשות את הדברים שעוזרים לנפש. כמו שירה, ציור, ניגון, משחק, דברים שעוזרים לנפש. אחד מהדברים שהכי משפיעים על הנפש שלנו, זה זוגיות. אחד מהדברים שאני מדברת לא מעט עם מטופלים שלי, זה איך הזוגיות, אם הזוגיות טובה, אם היא לא טובה, אם יש קונפליקטים. אנחנו מנסים לראות איך פותרים את הקונפליקטים. כי ברגע שיש לנו בעיות בזוגיות, שזה הדבר באמת באמת שהכי מוביל אותנו, ואנחנו נמצאים עם בני הזוג שלנו, זה אחד מהדברים הכי טובים שיש כדי להגיע לריפוי. אז אחד המשפטים שאני מאוד אוהבת של הרמב״ם, וכן ציבור חכמים, שיהיה אדם מכבד את אשתו יותר מגופו ואוהבה כגופו. ואם יש לו ממון, מרבה בטובתה כפי הממון, ולא יטיל עליה עם היתרה, ויהיה דיבורו עמה בנחת ולא יהיה עצב ולא רוגל. הנפש שלנו ממש ממש חשובה. וברגע שאנחנו נדאג לנפש של בני הזוג שלנו, ככה הבריאות שלהם תשתפר ושלנו תשתפר. עוד אופציה שיש לנו לעשות ולבחור, המחשבה בדברים המסמכים מרחיב פעולות הנפש ומזרז כוחותיה. חיזוק פעולות הנפש מחזק את הגוף ומרבה בו את החום הטבעי. המחשבה בדברים החיובים מעוררת את הנפש ומביאה לידי דיכאון. דיכאון פירושו התמעטות בכוחות הנפש וגם לגוף נגרמת היחלשות ומיעוט החום הטבעי. מומלץ לדאוג לכוחות הנפש שלנו, לחזק את הנפש, לחשוב על דברים מסמכים, ולאו דווקא לחשוב על דברים מכאיבים, וגם אם עולה לנו איזושהי מחשבה מכאיבה, אנחנו פשוט נעביר אותה. זה ממש בידיים שלנו. היום העולם הזה של פסיכולוגיה חיובית ו-NLP כל כך מפותח ומתפתח, ואנשים מכל התחומים לוקחים קורסים מתוך העולם הזה, כדי להבין שאנחנו שולטים בחיים שלנו, אנחנו שולטים בבריאות שלנו. וככל שנבחר טוב יותר, ככה הבריאות שלנו תהיה טובה יותר. המלצה הכי טובה שיש לי לכם בתקופת הקורונה, היא לא להקשיב כל היום לחדשות. זה לא רלוונטי, זה רק מביא אותנו לדיכאון, הם מדברים שם רק על דברים רעים, רק על כעסים, רק באמת כל הזמן קונפליקטים, התעסקות לא טובה בכלל בחיים, ובטח בתקופת הקורונה, שכל אדם שמת וכל הזמן מדברים על מוות ומוות, בכלל עושה לנו מאוד לא טוב. דיברנו על זה שבהרצאה הקודמת לא הספקתי, על זה שאחד מהדברים שעזרו לי עם הבת שלי להשתחרר מכל הסבבים של הבתי חולים כשהיא הייתה ילדה, והיה צמחי מרפא מרפואת הרמב״ם, וזה אלה שאני מראה לכם פה, הם נקראים סימפונוס 2000 וסימפונוס 5000. הסימפונוס 2000 שיעול נזלת וצרידות,
יש בו חרדל, פרופוליס, שושקירה, שומר, אקליפטוס, אתר, אתם יכולים לראות את השאר, הוא עוזר לשיעול נזלת וצרידות, הוא פשוט מקייח את הנוזלים האחורים, והסימפונס 5000 לדלקות, לווירוסים, לחום, לשפעת, יש את זה גם לילדים, גם למבוגרים, כל הפורמולות שאתם רואים, יש לי גם עליהם את אישור משרד הבריאות ובדק צידה חרדית, ככה שאפשר להשתמש בהם, ובכלל אפשר לראות את הצמחים פה, ולהוסיף אותם, לקנות במשתלה צמחים, כמו חינציע, כמו עצות, עצות דיברנו על זה בעניין של כלורלה וספירולינה, מרווה, פורנית, מור, רוזמרין, אניס, אלה צמחים שאפשר לקנות לגדל בבית ולהתחיל להשתמש בהם לשימוש שלנו. ועוד משהו שמאוד מאוד משפיע על הנפש שלנו ועוזר, זה ערכה ללחץ החרדה ושינה טובה, פסיפלורה ווולריאן. בשונה מהתרופות הקונבנציונליות, הטבע לא ממכר, הוא לא גורם לנו לאיזושהי התמכרות, אנחנו לוקחים בתקופה שצריך ופשוט מפסיקים אחרי התקופה הזו. אז אם יש לכם שאלות בעניין הזה ובכלל, אתם מוזמנים לשאול אותי, עכשיו יש לנו זמן לשאלות. מי שמעניין אותו סדנאות מהעולם הזה של רפואה טבעית, רוצה לרדת במשקל, רוצה לרפא את עצמו מכל מיני מחלות, בעיקר מחלות השף, הסוכרת, כולסטרול, לחץ דם, סדנאות, אני מקווה יתחילו עכשיו כשהילדים סוף סוף יחזרו למסגרות, ואני אפתח סדנאות חדשות, אז אתם מוזמנים לדבר איתי על זה. אני רוצה לאחל לכם שרק מזונותיכם יהיו תרופותיכם, ואם יש לכם שאלות אישיות, מוזמנים לדבר איתי ישיר, ואם לא ואתם רוצים לשאול שאלות פה, אז אני אשמח לענות לכם על כל שאלה. רואה שיש בצ'אט. אוי, אני רואה שמישהי רשמה לנו. דודי, רשם שיש עליהם מיוט. דלית, את יכולה להחזיר את ה... דורית, סליחה, את יכולה להחזיר אותם שהם ישמעו? שהם יצאו ממיוט? אני לא שלטת על ה... לא. שמענו, שמענו, שמענו את הכל, פשוט הווידאו היה מרחובה. אוקיי. לא יכולת לראות אותנו. נכון, לא יכולתי לראות אתכם. כן. אז... חברים, שאלות? לא, היה מעניין אבל. תודה רבה, ניסים. היה מעניין ומרענן. תודה, מיכל. תודה לך, דריאנה. אורך, דריאנה. אינגרציה. טוב, חברים, אם אין שאלות, אז אנחנו נסיים פה את השידור. אם יש לכם שאלות אישיות, אתם רוצים לשאול משהו, אז אתם מוזמנים להתקשר אליי. אני השארתי את המספר שלי, אני גם יכולה לרשום לכם אותו פה בצ'אט. ואני גם אשים לכם בצ'אט קישור לאתר שלי. יש שם בלוג בריאות עם המון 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 מאמרים, ויש שם גישה להרבה מאוד סרטונים. אז אני שמה לכם בבלוג בריאות גם את הגישה לאתר שלי. גם את הפורמולות צמחי מרפא, אתם יכולים לראות את הכל ולהיכנס. נסן דלינק, כן, הנה, אז הלינק פה. דריאלה, הלינק שמתי בצ'אט, תסתכלי אם את רואה. גאפת, מעולה. יופי, אז תודה רבה לכולכם. שירלי, תודה רבה לך. תודה לכם. רגע, עוד תסגרו, F5-4. זהו, כן, תעתיקו את הלינק לפני שאני סוגרת את זה. בדיוק, 994. תגידו לי מתי אתם יכולים. דורית, אם אתם שולחים להם לינק עם ההרצאה, אני יכולה לראות שלא הצליחו, אז את יכולה להוסיף גם את המספר. בסדר, אנחנו גם כל ההרצאות, יש לנו ערוץ יוטיוב של הלשכה, שכל ההרצאות יהיו שם, גם ההרצאה שלחתי יש לנו. מעולה, גם הקודמת נמצאת שם? כל ההרצאות שעשינו עד השם, מעולה, איך אני יכולה להגיע ללינק הזה? אני אשלח לך, יש לך לי את המייל שלך, אני אשלח לך במייל, את הלינק. יופי, תודה רבה. אין בעיה. טוב, חברים, תודה.